ערב טוב. אנחנו מסדרים את שיעורנו, כפי שאמרנו, לפי סדר שנת הלידה. אז הגענו. תודה רבה. הרד"ק נולד ב-1190. אז אנחנו באמצע המאה ה-12, אבל הוא כבר יחצה את הקו, כן, זה מבלבל, הוא נפטר ב-1235, זה כבר אמצע המאה ה-13. אמרנו שכל המספרים נגמרים ב-0 או ב-5, כמעט כל המספרים של שנות לידת הראשונים, גילו אותם. הרד"ק, אמנם משפחה ספרדית, אבל הוא פעל בנרבונה, כך לפחות הוגים אותה היהודים, וככה הם גם כותבים אותה. אני חושב, היא הם בצרפת, ואני חושב שצרפתים הוגים אותה עם בית ולא עם וית, ואני לא יודע איך מבטאים את העברה האחרונה בדיוק, אבל היום היא עיר בצרפת, ואנחנו עוסקים בארץ אחרת, שנקראת פרובנס. דיברנו על זה בהרחבה, בשיר על בעל המאור. אז אנחנו לא נחזור על המיקום, אבל גם בגלל שהרד"ק לא עסק בספרות הלכתית, הוא לא פוסק הלכה, הוא לא פורש את התלמוד, אז פחות חשוב לנו, בוא נגיד, השיטות לימוד בין אשכנז לספרד, שהעסיק אותנו הרבה בשיעור על בעל המאור, כי פרובנס הייתה באמצע. הוא עסק בפרשנות מקרא, שלא הייתה שנויה כל כך במחלוקת בין אשכנז לספרד, והוא עסק בלשון, שגם הוא לא היה שנוי במחלוקת, כי באשכנז פשוט לא עסקו בבלשנות בכלל. אז מבחינה זאת הוא היה ספרדי לגמרי, ונזכיר את זה. אז הרד"ק על חייו, אנחנו לא יודעים הרבה, אז נוכל לעסוק בפירושיו לתנ"ך. אז הוא נולד בפרובנס, הוא חי בפרובנס, כנראה נולד ונפטר בנרבונה, אמרנו את השנים. למד אצל אביו, היה בן לפרשנים ודקדקנים. אביו, זה שמות קצת מדקדקים, אבל נזכיר אותם אחר כך. אביו היה רבי יוסף בן יצחק קמחי. דקדקן, פרשן שפירושיו לא השתמרו, אנחנו נדבר אחר כך על הפירוש לספר משלי, אבל באופן כללי כתביו של אביו אינם לפנינו. יש דעה במחקר שהאבא נולד בספרד, אנחנו לא בטוחים, שהאבא היגר מספרד לפרובנס. אחרי פטירת אביו, הוא למד אצל אחיו הבכור, משה, רבי משה קמחי. את אביו ואת אחיו מזכיר הרד"ק בפירושיו מאות פעמים. הוא מצטט את אבי מורי ואת אחי מורי. הרבה מאוד. אגב, זה שהוא גם לומד אצל אחיו אחרי פטירת אביו, יכול להיות שזה מראה על חוסר יכולת כלכלית ללכת וללמוד אצל מלמדים חיצוניים. בתקופה הזאת מתחזק הפריחה בפרובנס של התורה, שהתחילה, כמו שדיברנו, על תקופת הרזה, הרייבט והאשכול, ובפרובנס בכלל, ובנרבונה בפרט, מתעצם את החינוך היהודי, ומקימים בתי ספר מסודרים. הרד"ק כותב באיזשהו מכתב, לא חשוב, לרבי יהודה אלפחר הרופא, הוא כותב, יש במכתב את המשפט, גם יש בינינו מקדישי ספרים לבני העניים החסרים, ונותני שכר הלימוד במקרא ובתלמוד. שזו מערכת חינוך מסודרת, ממומנת, עם ספרים שהעשירים קונים לעניים, זה דבר מדהים למצוא בתקופה כזאת, כן, בטח שדבר כזה יכול להיות רק בעם ישראל, כי אחרת מקסימום בן אדם לא יימן שילך לעבוד, זה בסדר. ממש מערכת חינוך שדואגת גם לבני העניים החסרים, שגם להם מקדישים את הספרים. וזה לא רק חשוב על התקופה, אלא גם חשוב על הרד"ק עצמו, כי זה מה שהוא עושה. הוא מלמד ילדים בגיל בית ספר, ועוסק בהוראת
איך הוא אמר? במקרא ובתלמוד, כן, נותני שכר הלימוד במקרא ובתלמוד, זה גם השכר הלימוד של רד"ק עצמו. רד"ק עצמו מתחיל לפרש בכתב רק כנראה בשנות ה-40 לחייו, אם לא מאוחר יותר. זאת פשוט מורה, והוא הופך להיות מוכר בגיל קצת יותר מאוחר. הרד"ק מלבד פירושיו מתמחה בלשון. הוא כותב ספר גדול. לספר יש שני חלקים, ורד"ק קורא לו ספר המכלול. אבל זה מה שרד"ק מנסה לקרוא לו. לאחר המצאת הדפוס, החלקים האלו מודפסים כשני ספרים שונים. חלק אחד של הספר עוסק בענייני דקדוק, והוא יקרא בדפוס ספר המכלול. כמו שיש ספר שכולל, לא יודע, אבל בכל אופן זה יהיה החלק האחד. החלק השני, סוג של מילון, שמבחינת הרד"ק זה החלק השני, זה זוכה לשם ספר השורשים. בדפוס יש לנו שני ספרים כאלה של רד"ק, ספר המכלול וספר השורשים. הספר הזה זוכה למזל מעניין במיוחד, בגלל שספרו של רד"ק מתבסס הרבה על מדקדקים ספרדיים. הוא וראשם רבי יהודה חיוג' ורבי יונה אבן ג'נח. הספרים של המדקדקים הספרדיים שהזכרנו עכשיו, הם פחות הגיעו לאירופה ולא עמדו בכלל לפני האחרונים באירופה. וספרי הרד"ק כן מגיעים לאשכנז, וגם נתפסים אחר כך. וכך, בתקופת האחרונים, בעיקר באחרוני אירופה, הרד"ק יהיה אבי אבות הבלשנות. הוא יחשב, הוציא ספר בלשנות, עם כל הכללים, הוא יהיה המלמד, כי הספרים שקדמו לו זכו לפחות תפוצה. ככה הרד"ק הופך להיות ראש הדוברים בענייני מחקר ולשון בתקופה יותר מאוחרת. הרד"ק גם כותב ספר לתועלת הסופרים. מה זאת אומרת לתועלת הסופרים? יש לי מישהו רעיון? הסופרים הם סופרי הסתם. זה ספר לתועלת הסופרים. זה איך סופר הסתם צריך לדקדק. זאת אומרת שזה ספר מסורה, שעוסק בנוסח המקרא המדויק, בקרי וכתיב, הספר נקרא עת סופר. הרד"ק גם כמנהג חכמי ספרד דאז, והזכרנו את זה, הוא גם בקיא במדעי תקופתו, כמו מדעי הטבע ומטאפיזיקה, חלק מהמדע. הוא לא רופא, כן? והוא גם לא רב במובן של פוסק הלכה. יש לו בקיאות יפה בתלמוד ומדרשים, אבל הוא לא פרשן תלמוד ולא רב קהילה, ואין לנו ספרות הלכתית שלו בכלל. איזשהו דבר שמן הראוי היה להאריך בו, ואנחנו לא נעשה את זה, אבל זה יעמוד ברקע כמה פירושים, כמה מהשירים הבאים. לא יודע, אולי נצליח למצוא איזה רבע שעה באיזה פינה של איזה שיעור על מישהו ולהתייחס רק לזה. זה לפני שני שיעורים, נדמה לי, השיעור האחרון על רבי יהודה החסיד. לפני זה, רמב״ם? יפה. אז לפני שני שיעורים, עסקנו ברמב״ם. מה שמייחד את תקופת הראשונים מעכשיו ועד סופה, יהיה ויכוח גדול על ספרי הרמב״ם. ויכוח מסוים, אגב, לא כל כך גדול, על ספרי ההלכה של, ספר ההלכה של הרמב״ם. כן, כי ספר זה בא להחליף את התורה שבעל פה, אז גם הוא יתקבל בצורה מורכבת, אבל בעיקר על מורה הנבוכים ועל האם ללמוד פילוסופיה. הדבר הזה היה שנוי במחלוקת. הרד"ק בגיל מבוגר יוצא בחריפות רבה נגד החרמת ספרי הרמב״ם. וזה מיוחד כי הוא, בניגוד לדיברנו בעל מאור והרייבד, גם בפרובנס, הרד"ק תמיד עדין ולשונו יפה ונקייה. בוויכוח על הרמב״ם הוא מאוד קיצוני. ואפילו קורא להחרים את מחרימי הרמב״ם. לעשות חרם נגדי. ממש יוצא בחריפות, ואפילו מסמן מטרה
אחד מהעומדים בראש הקריאה להחרים את הרמב״ם, שם רבי שלמה מנהר, גם מנהר, זה שם מתורגם במשפתם לעברית, כמו שאמרנו על בעל המאור. אני אקרא לכם משפט שלא כתב אותו רד"ק, כתב אותו רבי שלמה מנהר. כתב, ועתה הגיעו אליכם דברים שכנגדנו להצית אתכם בנו. צילום יותר יפה של זה אצלי. אני לא מוצא. גם שלחו מהם אחד, הוא מדבר על הרד"ק, לעורר מדנים ולהכניס כל קהילות הקודש אשר בגללותיכם במחלוקתם ובריבתם. מוציא דיבה עלינו ביניכם, כי דיברנו ברבם הגדול. זאת אומרת, הוא מכחיש שדיבר נגד הרמב״ם. ואולי האיש בעל הזקן, כך הוא מכנה את רד"ק, היוצא בגלילותיכם, יעשה עמכם כאשר עשו בארץ הזאת, אשר הוצאו טופס מכתב אשר שלחתי לצרפת, וזייפו ובדו בדברים מליבם, כי אני ציוויתי להחרים מאמין באמונת אבן מימון. כך כותב נגד רד"ק, רבי שלמה מנהר, והוא מאשים את רד"ק בזיוף מכתב שהוא כתב. אז זה לגבי הפולמוס הזה. ספרי הרד"ק שלפנינו. הרד"ק מתפרסם בגלל ש... אמרנו זה מעגלי, נכון? המדפיסים מדפיסים את מה שהלומדים לומדים, והלומדים לומדים מה שהמדפיסים מדפיסים. הרד"ק נתפס במקראות גדולות, דיברנו על מקראות גדולות המפורסמים, בוונציה, רש פי ב', דפוס של גוי בכלל, נצרי, דניאל בלומברג, ויש לו מתקין לדפוס, יכול להיות שהיה יהודי מומר, ואז צריך להחליט, כן, המקרא בפנים, מה מדפיסים מהצד? הנביאים נדפסים עם פירושו של הרד"ק. וכך, ספרי הנביאים תמיד נלמדים עם רד"ק. בנביאים רד"ק וצריך זוג, נכון? רד"ק ובן עזרא. מה שעוד כתב רד"ק ולא נדפס במקראות גדולות, כנראה בסוף ימיו, הוא מפרש את ספר בראשית. האם פרש עוד ספרי תורה? אנחנו לא יודעים, כנראה שלא. ספר בראשית שלו לא נדפס במקראות גדולות, וכנראה פחות מוכר. אנחנו נדבר עליו בסוג של הרחבה כשנגיע לתורתו. נדפס בכל המהדורות החדשות והטובות של סוף המאה ה-20, את תורת חיים, הכתר, בדפוסים האלה בכולם נמצא פירוש הרד"ק בראשית. הוא מפרש כמה מספרי תהילים החשובים, מספרי הכתובים החשובים, פרש את תהילים, זאת אומרת יש לפנינו, פרש את דברי הימים ויש לפנינו. פירוש משלי שלו זה פירוש, אפשר לעשות סדרה על גלגולי הספר. יש פירוש משלי לאביו, רבי יוסף קמחי, שנתפס כמה פעמים. חוקר ורב חשוב, פרופסור קסוטו, משה דוד, מנדלת קסוטו, יושב בספריית הוותיקן. נוציא שם כתב יד משלי לרבי יוסף קמחי, כאמור ספר קיים שנתפס, ומגלה שזה לא פירוש משלי לרבי יוסף קמחי, אלא זה פירוש משלי אחר. והוא מצליח להוכיח שכתב יד ותיקן שמקוטלג תחת רבי יוסף קמחי הוא פירוש לא ידוע של משני של הרד"ק, של גיבורנו רבי דוד קמחי בבנו. הוא מביא ראיות מאוד מעניינות. אבל רק צריך להגיד קודם, שכבר קודם גילו שהאח רבי משה קמחי גם כתב פירוש למשלי, והפירוש הזה נדפס במקראות גדולות למשלי תחת השם של אבן עזרא. יש שם כל המשנה כתוב פירוש אבן עזרא, ויש לנו את הפירוש של רבי משה קמחי. אז יש את הפירוש למשלי של רבי יוסף קמחי, האבא, ושל רבי משה קמחי, האח. ויושב קסוטו בספריית הוותיקן ומוצא את הכתב יד, שהוא לא של האבא ולא של האח.
הוא מצליח להוכיח בכל מיני ראיות שזה הפירוש של הרד"ק. למשל, יש שם פסוק קשה, לא חושב מה פירושו, מוקש אדם יעלה קודש במשלי כף. מוקש אדם יעלה קודש ואחר נדרים לבקר. יש שם בכתב היד הזה פירוש בשם רבי אחי. אז הנה אומרים עכשיו איזה אופי, והפירוש הזה יופיע אצל בפירוש, מי שנתפס בטעות, אולי בן עזרא, של אחיו על משני, לא, זה לא מופיע שם. אבל הפירוש הזה מופיע בספר השורשים לרד"ק. זאת אומרת, בחלק ההוא שנתפס על שם ספר השורשים. ושם הפירוש הזה מופיע, ואנחנו יודעים ספר של רד"ק, גם בשם רבי אחי. זאת אומרת, שמים ראיות מובהקות כאלה. שזה פירוש, זה חוקרים גדולים יודעים לעשות. אז ככה יש לנו כתב יד של הרד"ק שלא נתפס. עד 1990. חוקר נפטר בינתיים, יהודי קנדי, בשם רבי, בשם דוקטור, לא רבי חכה, דוקטור אפרים טלמג', לא בטוח רוגמים את השם, מדפיס ספר בשם פירושים לספר משלי לבית קמחי. יפה. עם שלושת הפירושים הללו. אלו הספרים שנשתמרו בידינו של הרד"ק. אנחנו נעסוק רק בפירושו, כמובן, בפירושו לתנ"ך, אבל בעיקר בפירושו לתורה, ולא בפירושו לנביאים הידוע. אז נתחיל, שמתי לב שכהרגלנו, לא יודע למה, כל המפרשים נתחיל ביחס שלהם לפשט ודרש, עם ציר, אחד יהיה הפשטן ועשר יהיה הדרשן, איפה תשימו את הרד"ק? זה תלוי בהגדרה של פשט ודרש. אם ההגדרה זה ציטוט מדרשי חז"ל, זה בדרך כלל ההגדרה שלנו של דרשן, נכון? בואו תראו את מקור אחד. גם אבי דברי רבותינו ז"ל במקומות, זה ההקדמה שלו לפירוש הנביאים, שזה הפירוש שלו לתנ"ך בעצם, פירוש הרד"ק. גם אבי דברי רבותינו ז"ל במקומות שאנו צריכים לפירושם ולקבלתם על כל פנים. גם כן אבי קצת הדרשות, לא אבי הדרש. מה זה אומר? לא, זה כן. מה זה? שהוא פשטן ועל גבול הגדרת הפשטן זה שמפריד בין פשט לדרש, נכון? הדרשן שלנו יהיה בן אדם שמביא את הדרשות ביחד עם הפשטות, שלא מבדיל בין פשטות לדרשות, ובזה הרד"ק לחלוטין, הוא לא יביא דרש בתור פשט. אל תראו משהו טיפה קיצוני. גם לכתוב טעם כתוב וקרי, זאת אומרת, קרי וכתיב מה שאנחנו קוראים. ונראה כי המילות הללו מוצא, כן, למה יש קריא וכתיב? למה יש קריא וכתיב? מה אתם אומרים? זה היה משהו להגיד, איזשהו משהו עמוק. כתוב על זה רד"ק, לפי שבגלות הראשונה עבדו הספרים ונטלטלו, והחכמים יודע מקרא מתו, ואנשי כנסת הגדולה החזירו התורה ליושנה, ומצאו מחלוקת בספרים, והלכו במחר דעת הרוב לפי דעתם, במקום שלא השיג את דעתם על הבירור, כתבו האחד ולא נקדו. זאת אומרת, הכתיב, הכתוב והלא מנוקד, זה נוסח אחד. זה שני מסורות, זה אפרט. אומר אנשי כנסת הגדולה שחוזרים לארץ ומשקמים את היהדות אחרי האסון, הטלטלה הגדולה שהיא עברה, הם מוצאים, לא יודע מה, קראים. הם לא יכולים להכריע, אין להם מסורת חיה מובהקת של איך שקראו בבית כנסת, והם צריכים, למרות שפה מתבקש להגיד ההפך. נכון, זה חזק, יש מסורת אחד איך כותבים, מסורת שני איך קוראים, הוא אומר שלא. הוא אומר שהם מצאו נוסח והם רצו לתקן אותו. אז הם תקנו אותו בצורה הזאת שהם לא נקדו, והם נקדו לידו בצד נוסח אחר. וזה דבר, להגיד, קיצוני, מחקרי, כן. הייתי אומר גם לא כל כך נצרך, זאת אומרת, אם יש לך איזה מצוקה, דווקא פה תגיד, שני מסורות זה יותר חזק, זה לא מחליש את המסורה, זה מחזק את המסורה. נכון, אתם יודעים שיש בכתב את קאופמן, כאילו כתיב, משניות, שנקדו אותם ההפך, לא ההפך, זה אחרת ממה שכתוב. שם מסורת קריאה למשניות, זה לא מחליש את המסורת, להפך, זה מחזק את המסורת. אתם יודעים, לא רק שהמשנה כתובה, גם היה להם נוסח בעל פה של המשניות, והם לא נתנו לכתיב לבלבל אותם, זה לעיתים רחוקות. הם אומרים, אמנם ככה כתוב, אבל אני לא קורא ככה, אז אני לא משנה את הכתב, אבל אני לא משנה את הקריאה. דווקא פה, בנקודה הזאת, תשמעו, זה גם
תלוי איזה קריא הוא כתיב, כן? יש קריא שלפעמים הכתיב, זה מילה שאפשר לקרוא אותה. אז אני צריך את זה. יש לפעמים שזה סתם, שזה הוסיפו איזה אות אחת. יש לפעמים שזה לשון נקייה כזאת, לא יודע, תשגלנה, תשחבנה. יש הרבה סוגים. להגיד את האמירה הזאת, זו אמירה קיצונית, וזה מישהו באמת, בוא נגיד, בוא נגיד אולי זה לא פשט ודרש. אולי זה, האם אני קורא לזה מחקר מול מה? מחקר מול סורת, רוח ישראל סבא, לא יודע, חשש לשינויים, או לגמרי נושא מתו מחקרית. והנה תראו סוג של דגומה, או לא יודע, לא, אולי יותר קיצוני. ובראשית, בראשית יוד, רשימת שמות, לא, אין פה משמעות עמוקות. ובני יוון, אלישה ותרשיש, קיטים ודודנים. כולם עמים יוונים, אלישה ותרשיש, קיטים ודודנים. הפסוק הזה מופיע בדברי הימים, כן? יש לנו את רשימות העמים בדברי הימים. בני יוון, אותו דבר, אלישה, ותרשישה, קיטים ורודנים ברש. תראו רדק על דברי הימים. כתוב ברש ראשונה. וספר בראשית כתוב בשני דלדים ודודנים. לפי שהדלד והרש קרובים בכתבן. והרואים בספרי היחסים הנכתבים בימים הקדונים, יש שהיו קוראים בדלת ויש שהיו קוראים ברש, ונשארו השמות לפני בני אדם, בדלת וברש. לפיכך נכתב בספר ראשית באחד מהקריאות, ונכתב בספר הזה, באחרת, לא יודע כל שם אחד, ואם זה קורה בדלת, זה קורה ברש. דלת ורש שתיות קרובות, הוא אומר, אגב, בגופן שלנו, שאנחנו רגילים בו, האשורי, אבל לא בגופן העברי, כן, דלת זה משולש, לא יודע, ראש זה משולש קטן עם קו, אולי גם בזה זה מזכיר. ממש, סוג של בלבלו בין ראש לדלת, אז היה פה שתי מסורות, אז אחת כתבו בבראשית, ואחת כתבו בדברי עמים. לא דיאן שזה שם אחד. זה קיצוני, בבראשית, טיפה יותר עדין, תראו, דיפשתי בקו, אני רואה שזה מודגש מדי, כפנתי הייתה. רק כי הגופן הזה נרקיס, לא רואים אותו מודגש. ודודנים שני דלדים, ובדי רבי אמרים רודנים, בריש ראשונה. ושם כתבנו טעם החילופים. והדלד והריש קרובים במכתב. לפיכך הרואים בכתב השם ראשונה, יש שקרוא בדלד ויש שקרוא בריש. ומשה רבנו קרא בדלד לפי שבאת הוא רוח הקודש. ועזרא כתב בריש, לא הודיע כי הם בכתובים, אלא שיש קורא בדלד ויש בריש. טוב, פה הוא לא מהאום. הוא לא מראה שני כתבים. הוא אומר, התורה צודקת. התורה זה אמיתי, כן? לא דברי הימים. פה הוא כבר קצת יותר עדין. אלא מה? עזרא הסופר רצה להגיד לך שאם אתה מכיר, גם ברש, אז זה גם הכוונה לאותו דבר. הנכון זה בדלת. זה כן נגיד טיפה לטובתו דברי הימים. אנחנו לא מכירים את העם, מה זה משנה. אבל בדברי הימים הוא כן מהאום, ובראשית לפחות הוא מכריע שמשה רבנו צודק פה בכתיב שלו בתורה. הרדק על התורה, ואני מתחיל בזה בגלל שהוא לא מספיק מוכר, הרדק על בראשית, כפי שאמרנו, לא בניגוד הרדק על נביאים, שהפך להיות תמיד, לא מדי נביאים רדק, הרדק על, אני למדתי ביסודי, הרדק במצודות. נכון? זאת אומרת, לכם חוקנו, מצודות הרבה יותר מאוחר. רדק, מהחלק הראשון של תקופות הראשונים. אבל על בראשית זה לא היה מוכר. ובראשית, חוץ מהפשטות הנפלאות, יש לו משהו מאוד מאוד מעניין. וזה למדנו בסיפור הזה. הוא מלמדנו. הרלב"ג בטח לא נדבר, יש תועלתיות לרלב"ג. עם הרבה הבדלים, אבל הרדק. למשל, אז כל שלוש פה זה הבאתי שבע דוגמאות, זה נראה לי מאוד חשוב כדי לעמוד על טבעו. יוסף אחיו שלוש א', כן, והאמור היא של אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו, אשר היינו צרת נפשו אלינו, והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. כן, פסוק מוכר. למדנו בסיפור הזה, בכלל לא מפרש, ככה מתחיל את הדיבור, למדנו בסיפור הזה. בואו, מה למדנו בסיפור הזה? תחשבו, זה לא פסוק קשה, נכון? זה המחשבה של האחים. למדנו בסיפור הזה, כי כשתבוא צרה לאדם, ראוי לו לפשפש במעשיו,
ולבדוק מה היה מעשה הרע שעשה. והתחרט עליו, והתבלב בפניים, ויבקש ממנו כפרה. עשית את זה מהקל לחמור. זאת אומרת, מה אפשר ללמוד מהפסוק הזה? אם משהו רע קורה, אז צריך להבין למה זה קורה. יפה, מה עשו האחים? קרה להם משהו רע, והם אמרו, יש להחיף, מה קרה? למה זה קרה? ואמרו, זה בא בגלל החטא שלנו. אז זה בא ללמד אותנו, בדיוק מה שאמרת, אבל התורה כתבה מה שעשו פה האחים. כי הם עשו דבר חשוב. התורה פה היא מסר מוסרי. זה לא כתוב סתם כי ככה עשו האחים, אלא כי האחים עשו פה דבר שכל אדם צריך ללמוד ממנו. האם פשטן יכול להגיד כזה דבר? התלבטות מסוימת. התורה כתבה, כי זה קרה, לא, אבל קרו הרבה דברים, הם גם, לא יודע, לא כתוב מה הם לבשו, לא כתוב, הם לא אמרו דברים, לא אמרו בואו נלך לפני שתייה, הגענו לעיר רחוקה. לא יודע, יכול להיות שם עוד דברים. כתוב את זה כדי ללמד אותנו מוסר. הלאה. ואחר הדברים האלה, ותישא אשת עוונה לעיני אל יוסף, ותאמר שכבה עמי. נכתב הסיפור הזה, מה? מה זאת אומרת? למה נכתב הסיפור הזה? תגידו אתם, למה נכתב הסיפור הזה? זה יותר מזה מה שקרה. מה קרה? יוסף... זה מאוד קריטי לכל הסיפור. בדיוק, אי אפשר לקרוא את הסיפור בלי זה. נכון? יוסף, כן, האחים שחקו אותו לבור, אחר כך הוא נופל לבור אחר, נכנס לכלא באשמת שווא. ואז שר האופים ושר המשקיעים ויוציאו אותו. נכתב הסיפור הזה להודיע סיבת הדברים. ואם יקרה לאדם שהוא מקרה, יבטח באל. דבר ראשון, כי הרי סיבת הדברים הכניסה אותו לכלא וגם הוציא אותו מהכלא. אחרי זמן. אבל שיבטח בשם, שלא סוף כמו שיסור אותו יוצא. אבל, תראו עוד, ונכתב גם כן, להודיע צדקתו של יוסף, ושילמד אדם ממנו, לכבוש את יצרו, ולשמור אמונה למי שבוטח יהיה מי שיהיה, ולא ישקר בו. טוב, כמובן שסיפור צדקה אדיר, צדקה אדיר, צדק, צדיקות אדיר של יוסף. אבל זה נכתב כדי שאנחנו נלמד את הצדיקות של יוסף, זה כאילו הסיפור, וזה... על הסיפור יש מסר, אבל לא בגלל זה הוא נכתב. לא אומר הרד"ק, בגלל זה הוא נכתב. אני חושב שפה הפשטן כבר מרגיש שקצוצים לא נוחים להגיד שזה זה נכתב. זה ממש ספר אמורה מוסרית. יהיה מי שיהיה זה כאילו במשקל אשר יהיה? שהוא כותב פה? הוא משבץ... משבץ פסוקים מפעם לפעם, לא כמו הרמב"ן, אבל יש לו שיבוצים ויש לו. על סיפור אברהם האנכים, הוא כותב בהתחלה, ונכתב כל הסיפור הזה, כדי שילמוד אדם להתנהג עם הבריאות בצדקה ובחסד. וגמילות החסד הוא להכניס אדם, אורחים בביתו, ולכבדם, ולעשות להם צורכיהם, ולצחת הרגליים, ומשתה, ומיטה. ומתי הם ילינו בביתו? כי אברהם הרי לא ילין אותם בביתו, כי הם המשיכו ללכת, אולי זה הרד"ק למד מילות. אבל נכתב הסיפור הזה, הרי יכול החולק להגיד שנכתב הסיפור הזה, כי אברהם מתבשר בו על הולדת יצחק. אבל גם פה יש, נכתב הסיפור הזה, אמירה מוסרית לחלוטין על פרק שלם, פרשייה שלמה בתורה. אני אעיר על זה משהו. שאני חושב פה שהרד"ק כיוון פה לדרך הפשט. בגלל שגם פרשה קודם, פשוט אנחנו לא זוכרים, כי עובר שבוע, פרשת שבוע. אבל גם פרשה קודם, זו פרשת ברית מילה, שגם בה נתבשר אברהם עולה לתצחק. ולכאורה זה מידת אלוקים ומידת שם השם. מידת אלוקים זה כנגד ברית המילה, ומידת השם זה כנגד הכנסת האורחים. אז יש פה אולי גם עומק נוסף על עומק פשוטו. עקדת יצחק, אני חושב שזה יותר קיצוני. הסדר שלי, אבל ממש אני אסביר לכם למה. על עקדת יצחק כותב בתחילתה הרד"ק, ולא נעשה לאותם הדורות, אלא לדורות הבאים המאמינים בתורה שכתב משה רבינו מפי האל ובסיפוריה. שיראו עד היכן הגיעה אהבת אברהם לאל.
וילמדו ממנה לאהבה את השם בכל לבבם ובכל נפשם. למה אני חושב שזה יותר קיצוני מאחרים? כי מה הייתה השאלה בסיפורים הקודמים? למה זה נכתב? מה השאלה על עקדת יצחק? למה זה קרה? לא רק למה זה נכתב. עקדת יצחק נכתבה כי קרה, אבל לא שאלה למה זה נכתב. אבל הוא אומר, למה בכלל אברהם ניסה את השם? לא למה הסיפור הזה נכתב, למה הסיפור הזה מתרחש? ופה אומר הרד"ק, המעשה הזה מתרחש כבשביל לומדי התורה. כך הוא כותב. עכשיו, אני לא חושב שהדבר הזה משולל מהפשט. כן, כתוב בהתחלה, היום ניסה את אברהם, אז ניסה אולי לשון נס, כאילו נוסס, שזה מראה לאחרים, כמו אות, מסמל. מה זה? כן, שם אותו על זה. האלוהים ניסה את אברהם במובן הזה, אבל זה לא קורה, זה לא שיח פנימי בין אברהם, יצחק והקדוש ברוך הוא. זה שיח פנימי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, בינינו לבין התורה. כך אומר הרד"ק, התורה לא יכולה לכתוב דברים שלא קרו, אז לכן מתרחש הנס, הניסיון, מתרחש הניסיון, כדי לכתוב אותו לנו. נכון? שזה צעד אחד קדימה כבר, ופה אני חושב שזה כבר לא שיח של הפשטן בכלל. פשטן שואל את עצמו מה כתוב. האם פשטן יכול לכתוב למה כתוב? אני לא יודע. אבל לשאול למה קרה, פשטן בטח לא יכול לשאול את עצמו. נכון? למה קורית עקדת יצחק? איזה מין שאלה של ה... זה לא שאלה שאני יכול להבין אותה מתוך המקרא. והתשובה היא שזה בכלל לא קשור לאברהם וליצחק. קשור אלינו, שזה אמירה ממש ספר מוסר. אני חושב צעד אחד קדימה, תענה השרה ותברח מפניה, מפורסם מה שכתב הרמב"ן, כתב קודם ארץ אחרת, כן, צפונית לו, צפונית מזרחית לו, הרד"ק, אבל חוץ מזה שזה קודם, זה קצת שונה וגם יותר קיצוני. עשתה אימה יותר מדי ועבדה בה בפרך, כן, הוא יכונה אחר כך תנ"ך בגובה העיניים למי שיעז להגיד שרבותינו חתו, ואפשר שהייתה מכה אותה או מקללת אותה, הייתה יכולה לסבול וברכה מפניה. ולא נהגה שרה בזה למידת מוסר ולא למידת חסידות. ומה שעשתה שרה לא היה טוב בעיניים. זה היה רקע, רק... זה ודאי שזה שהוא כותב בתור פשטן. אבל תראו מה הוא כותב בהמשך. זה הסיפור נכתב בתורה, לקנות אדם ממנו המידות הטובות ולהרחיק הרעות. טוב, למה זה קצת יותר קיצוני מקודם? מה ההבדל בין זה לבין מה שהוא כתב על האחים? זה משהו טוב שאומרים... נכון, אצל האחים הוא אומר, התורה כתבה כדי שתכתוב, תלמד מהם. אבל מה אצל שרה? תלמד מה שלא. הוא אומר, כל קורא פה מבין ששרה היא לא בסדר. אז למה זה כתוב? כדי שלא תעשה ככה. תראה מה קרה מזה. תראה מה, אין פעם איזה משרד חברתי כזה של מה היית משנה בהיסטוריה? מי שאומר, הייתי אומר לשרה, לא לגרש את הגל. למה זה הדבר היחיד שהיה משנה בהיסטוריה? כי מה זה היה גורם? ואז מה קורה באפקט הפפר? כן, לא היה ישמעאלים. אז אני לא יודע מה, אני לא בא לשחק פה עם ההיסטוריה, אני רק מעין שלא... שלא לקנות המידות הטובות כדי שלא נעשה את מה שעשתה שרה. זאת אומרת, זה בא ללמוד מה לא לעשות. עוד דוגמה שהיא הכי קיצונית, כן, היא אומנם השישית מתוך שבע, אבל הכי קיצונית, היא גם שבע בעיניי זה מופלא, אבל קודם הקיצוני. ארדנה וראה כצקתה עשו, הבא אליי עשו חלב, ואם לא ידע, סדום, הקדוש ברוך הוא אומר לפני שהוא הופך את סדום, ארדן עבר. כידוע, מה השאלה הגדולה לזה? כמובן... כן, הקדוש ברוך הוא, זה על גבול ההגשמה, כן, הוא לא יודע, הוא יורד. כותב על זה הרד"ק, אף על פי שהכל גלוי אלף עליו יתברך. נכתב זה ללמד לבני האדם שלא ימהרו במשפטם. שהרי האל אמר לראות. ואמר וראה, עניין הראייה,
להתבונן במעשה הוא, אם יש דרך לפותרה מן העונש, כי אדם שנושא ונותן בדין. טוב, זה מפורסם, גם רש"י כתב משהו דומה, שהקדוש ברוך אמר, ירדנה, כדי ללמדנו שלא שופטים עד שאתה לא יורד ורואה. אבל מה מיוחד בנכתב זה בניגוד לאחרים? הדבר הראשון זה הקדוש ברוך הוא, אבל גם העקדה זה הקדוש ברוך הוא. לא, אז אני אומר שאולי גם העקדה זה ללמוד מהקדוש ברוך הוא. אבל עדיין, בעקדה, אולי זה אברהם, אבל בעקדה ללמוד מהקדוש ברוך הוא, מאברהם, מה הכוונה? ממה שהוא עשה. ושרה זה מה שהיא לא עשתה. וכאן? נכון, אלא? דבר שלא... דבר שלא... כתבו דבר ושכרה לא קרה. זאת אומרת, אצל יוסף ואחיו כותבים דבר שקורה ותלמד מהם. אצל שרה כותבים מה שקורה, תלמד הפוך. פה כתבה התורה, דבר שלא התרחש. כאילו, כמין הראוי שכך יהיה. הקדוש ברוך הוא לא יורד ולא רואה. אבל כותבים, עכשיו לפי הרד"ק זה לא קושיה, כי כל הזמן כותבים כדי ללמדנו. אבל הוא מוכן להקצין את זה עד כדי כך שכותבים כדי ללמדנו דבר שלא קורה. ודבר שבחרתי להביא אחרון, לפי סדר קיצוניות, אולי אני טיפה מגזים. אבל, ויברך יוסף את יעקב אביו ועמדו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה. כן, זה קלאסי. אומר איזה רד"ק, קודם כל נתן לו שלום, כי דרך הנכנסים לפני המלך, כן? ויברך יעקב את פרעה. סך הכל, ברך אותו שלום, לא ברכה גדולה. וכתוב לזה רד"ק, ואני מוצא טעם לסיפור הזה, למה נכתב. וזה אני מוצא מוסר גדול. זאת אומרת, רד"ק יכול פשוט לא לכתוב. אבל רד"ק אומר, השיטה שלי זה שבא ללמדנו, אני מרגיש שזה בא ללמדנו משהו, אני לא יודע מה. ואז הוא אומר, לפי האמירה המוסרית צריך ללמוד פה משהו. זה קיצוני כבר בעיניי באמירה. הוא אומר, כל דבר בא ללמדנו, אבל לפעמים אני לא יודע מה. אני לא רק שאני לא יודע מה, זה לא בא ללמדנו, זה פשוט ככה קרה. לא, הוא אומר, התורה כתבה את זה כי זה בא ללמדנו משהו. מה? לא יודע. אין לנו עוד על התורה, רק בספר בראשית, לא בנביאים ובשלושת ספרי הכתובים שיש לנו. כן, בנביאים הוא לא משתמש בזה. ושאר התורה כנראה הוא לא פירש, אז זו שאלה מצוינת. למרות שלא יודע, מה שאומר אגדת יצחק, אפשר גם להגיד על קריעת ים סוף, שזה בא ללמדנו, זאת אומרת, אנחנו יכולים להמשיך לשחק עם העקרונות, עם עקרון הזה. טוב, בארבע... יש כמה כללים בקריאה, בלשון, שרד"ק מלמדנו. הבאנו באבן עזרא, נכון? גם רד"ק כך, למשל. וירא יעקב מאוד ויצר לו. מפורסם המדרש המקסים, כן, והידוע, שמא יהרוג ושמא יהרג. זאת אומרת, אבל זה אותו מילים. וירא יעקב מאוד ויצר לו. אם וירא יעקב מאוד, אז גם ויצר לו, למה לכתוב גם וגם? כותב הרד"ק. או כפה לעניין במילים שונות, או כפל לעניין במילים שונות, אני חושב שנכון, זה הלשון, קוראים את זה בדרך כלל כשני, לרוב עירתו, זאת אומרת, הוא פחד מאוד. ובראשית רבה, זו עירה, זו יצרה, אלא ועירה שלא יהרג, ועצר שלא יהרוג, זה המדרש. אבל הפשט, כפה לעניין במילים שונות, או כפל לעניין במילים שונות, כלל ידוע ומפורסם. המדרשים קיצוניים נגד זה, כן? אין אצלם דבר, אפילו בתקבולת, בשירה, תמיד המדרש יחפש שני עניינים שונים. אבל הרד"ק אומר שהתורה יכולה להדגיש ולחזור פעמיים על אותו דבר. טוב, בחמש הבאתי דוגמה קלאסית לתופעה ברד"ק, כל כך קלאסית, תבינו לבד. הפסוק אומר, לכן ייתן השם הוא לכם אות, הנה העלמה הרע ויולדת בהן. קראת שמו עמנואל. כותב הרד"ק. הנה העלמה הרע, העלמה אינה בתולה. אלא עלמה כמו נערה, תהיה בתולה או בעולה. הוא מביא ראיות, הנה דרך גבר בעלמה, כן, גבר. במשלי, כן, ארבעה, שלושה מנסורות מני וארבעה לא ידעתים. אם זה דרך גבר בעלמה, זה לא יכול להיות דרך גבר בבעולה, כן, זה סתירה מיני ובין. וכן, לזכר קטן בשנים, יקרא אלם, בין מי זה האלם?
ואצל גבר אין דבר כזה בתול, אז זה שתי ראיות חזקות. וזאת, כן, הנס הזה, היולדת, הייתה קטנה בשנים, נפיקה, נקראה אלמה. אלמה זה בחורה צעירה, והייתה צעירה. ואלמה הזאת יש את הנביא או יש את החז. והוא הנכון. טוב, מה רוצה פה הרד"ק? פשוט, שאלמה זאת אלמה. והנקבה של האלם, בחורה צעירה נקראת אלמה. מה רוצה הרד"ק? שהוא כותב האלמה אינה בתולה, והוא הנכון. מה הפירוש הלא נכון? שהיא כן בתולה. שהיא כן בתולה, ומי אומר שזה בתולה? עמנואל. מי זה עמנואל? האלמה הרה יולדת בן, זה לא סתם פירוש הנוצרי, זה התרגום הנוצרי, הם ככה קוראים את זה. לכן ייתן השם הוא לכם אות. זה נס, מה האות? הנה הבתולה הרה ויולדת בן. קראת השמו, עמנואל. מנואל, ככה הם קוראים למשיכם. ככה הם קוראים את הפסוק הזה, מבחינתם זה מה שפסוק, מה שכתוב. פעם אם תנהלו איזה ויכוח מיסיונרי, הוא יבוא לך את הפסוק הזה, את הפסוק הזה בתור ראייה, הנה כתוב, שיהיה נס שבתולה תלד. אבל כמובן זה מין תרגום שהם עיוותו, ופה יוצא הרד"ק, ולא מקום יחיד בכלל, שהוא יוצא נגד הפירוש הנוצרי. בסדר? הכיר את פירוש הנוצרים, ויצא, הכיר אותם בשפתם. וצריכים לקרוא את אגדת הנביאים ולדעת שלפעמים הוא יוצא כנגד הנוצרים. רציתי להגיד, בתקופת הרד"ק יהודים ידעו צרות ופחד מהעמים שסביבם, אם זה מוסלמים ואם זה נוצרים, אבל זה לא נכון להגיד בתקופת הרד"ק, כי זה פחות או יותר בכל תקופות הגלות. אבל גם הרד"ק כותב כמה פעמים, הבאתי שתי דוגמאות קיצוניות. כותב הרד"ק בתהילים, כי סבבוני כלבים, עדת מרעים יקיפוני, כארי ידיי ורגליי. קודם הוא מפרש, מה זה היקיפוני כארי? כי יקיפוני כמו הארי שמקיף בזנבו ביער, וכל חיה שתראה אותה העגולה, העגולה זה העיגול, זוכרים בן עזרא שראינו, העגולה זה העיגול, לא תצא משם ממורה הארי ומפחדו, ותאספנה ידיהם ורגליהם, וימצא הארי תורפו בתוך עגולתו. זאת אומרת, לארי יש מין שיטה, שהוא רץ מסביב לטרף, והטרף רואה ככה את הזנב של הארי שרץ מסביבו, והוא כופה על עומדו, וככה הארי מוצא תורפו בתוך עגולתו. וממשיך הרד"ק, כן אנו בגלות בתוך העגולה, לא נוכל לצאת ממנה שלא נהיה ביד הטורפים. כי אם נצא מרשות הישמעאלים, נבוא ברשות הערלים. מי אלו הערלים? הנוצרים לא מלים את בניהם בניגוד לישמעאלים, כן, יש פה ישמעאלים והערלים. זאת אומרת, כל מקרה רודפים אותנו, בין אם זה ישמעאלים ובין אם זה ערלים, והנה אנחנו אוספים ידינו ורגלינו ועומדים יראים ופוחדים בפניהם, כי אין לנו רשות לברוח ברגלינו ולהילחם בידינו, והנה כאילו ידינו ורגלינו בנחושתיים. ממש, בתמימות אם תקחו רד"ק על תהילים שבא לפרש לכם את הפסוק, אז הוא לא מתאפק, הוא כותב, הנה הפסוק הזה משל, עלינו בתוך הגלות. וטיפה יותר קיצוני, ואולי מזכיר קצת את התעלות שלו בראשית, רד"ק על תהילים, תהילים עם ב', כעיין תהרוג על אפיקי מים. כן, אני מתאפק לא להמשיך את המזמור, בעיניי המזמור, לא יפה להגיד איך יפה. המזמור האהוב עליי, הפרק האהוב עליו בתנ"ך, תהילים עם ב', כותב על זה הרד"ק. וזה המזמור, יש אומרים כי אמרו דוד כשהיה גולה בין פלישתים. כן? איפה זה קורה? איפה המצוקה הגדולה של דוד? כשהיה גולה בין פלישתים, פירוש שני. ממשיך אבל הרד"ק, ויש אומרים, כי נאמר על לשון בני הגלות הזאת. הגלות הזאת, ראינו קודם, הוא אומר הגלות הראשונה, בכירוכתיב, הגלות הראשונה. הגלות הזאת זה לא גלות בפרובנס תחילת המאה ה-13. הגלות הזאת, הכוונה הגלות השנייה, מי עמד בבית שני. המזמור הזה נכתב על הגלות הזאת, כמובן שזה תהילים, שהוא נכתב קודם, אבל הוא מסר לעתיד, והוא הנכון. זאת אומרת, שני פירושים, אחד על דוד ואחד עלינו. ואמרו בלשון יחיד, אומר, רגע, אז למה כאייל תהרוג, כן, נפשי, תהרוג, צמאה נפשי לאלוהים, למה כל משבריך וגליך עליי עברו, למה זה לשון יחיד? מה, זה לא דוד? לא. אמר בלשון יחיד, כאילו כל אחד מבני הגלות הומה, וצועק מן הגלות, שיתבעה לארץ הקודש לשוב הכבוד אליה. כן, כל המזמור של הקהל תהרוג, צמא נפשי, תהום אל תהום, כל גליך ומשבריך עליי עברו,
התאום הזה, המזמור הזה, זה המיית נפש ישראל לצאת מהגלות ומשתוקקת לארץ הקודש. והרד"ק כותב, יש לו שני פירושים, וזה הפירוש הנכון. מדהים. שאלתי קודם, פשט ודרש, הרד"ק הוא פשטן במובן הזה שהוא לא מערבב עם פשט לדרש, שהוא לא מביא מדרשי חז"ל בתור פשט. אבל הוא לגמרי דרשן, זאת אומרת, הוא מביא דרשות משלו, הוא לומד, למדתי פעם שהוקיעו אותי כפשטן, אמרתי שאני כל ליל שבת עומד פה ודורש בקהילה שלי. הרד"ק הוא בהחלט דרשן, לא מהבחינה הזאת שהוא מביא דרשות חז"ל בתור פשט, אלא שהוא לא רק מפרש את הכתוב, מה כתוב פה, אלא מה אפשר ללמוד מזה, זה ממש הגדרה של הדרש. אנחנו נסיים ברד"ק כפילוסוף. אין לנו ספרי פילוסופיה של רד"ק. אבל יש לנו מעט בתוך פירושו, יש לנו מעט כן פילוסופיה זה מוקדם. בואו נראה. נשית חוכמה יראת השם. כן? פסוק בתהילים. אומר על הפסוק הזה הרד"ק. כשאמר את השם אנוקיך תירא, ואותו תעבוד, ובו תקדבק, ובו תשבע. כן? פסוק ידוע, דברים יהוד, פרשת עקב. תחילה אמר תירא, את השם אנוקיך תירא. כן? לפני תעבוד, עבודת השם, יראת השם. מה זה יראת השם? יראת השם היא שמירת התורה והמצוות. כן? אז דבר ראשון צריך שמירת תורה ומצוות. והחוכמה היא, היא חוכמת החקירה האמיתית. מה זה? מה זה חוכמת החקירה האמיתית? פילוסופיה. אמרנו שהרד"ק בדורו ובמקומו היה ראש הדוברים בעד הרמב״ם, וראש המחרימים את מחרימי הרמב״ם. כן? החוכמה היא חוכמת החקירה האמיתית, לדעת כל מעשה בראשית, היא עבודת האל יתברך, כי בה יכיר האדם את בוראו. לפיכך אמר, ואותו תעבוד. ובהתבודדו בחוכמה ההיא, ויסיר מליבו כל דברי העולם השפל, אז ידבק באל יתברך, זהו בו תדבק. זה על תהילים, על פסוק ראשית חוכמה יראת השם. הוא מביא פסוק אחר בדברים, אין לנו פירוש של דברים. כבר יש פה לעומק את הפסוק בדברים, וזהו בו תדבק, כי נפשו קשורה בעליונים. ואז ידע שמו, וזהו בשמו תשבע. כן, מה שאמר את כל השומע של פסוק. והקדים, זה ציטוט בדילוגים, והקדים באותו פסוק יראת השם לעבודה. וכן בזה הפסוק ציווה להקדים יראת השם לחוכמה. ואמר ראשית חוכמה יראת השם. כן, כמו את השם אלוקיך תירא, ראשית חוכמה יראת השם. ואמר, מי שהכין את לבבו להתעסק בחוכמה תחילה, יתעסק ביראת השם. ואם ילמד אדם חוכמת החקירה תחילה, אולי יבהל ברוחו. ואיז מצחו להכחיש האותות והמופתים הגדולים הנמצאים בכתבי הקודש. וואו, אז מה הוא אומר על הפילוסופיה? חשובה, יפה מאוד. חייבים להתעסק בפילוסופיה, אבל צריך להקדים לזה, כן, ראשית חוכמה, החוכמה זה החקירה, הפילוסופיה, אבל לפני זה צריך להיות יראת השם. ומי שלא מקדים יראת השם לפילוסופיה, אז הפילוסופיה היא מסוכנת, אולי יבעל ברוחו, ויעיז מצחו להכחיש האותות והמפתים הגדולים. זה אם אתה לומד פילוסופיה בלי יראת השם. זאת אומרת שהוא אומר ללמוד פילוסופיה עם כוכבית. וזה יגידו כמה מהראשונים כשנגיע לרשב"א, בעזרת השם נעלה עוד פעם את הנושא, וגם הרשב"א בזה נותן איזה מסר מורכב. זאת אומרת, הוא אומר חייבים ללמוד את החקירה, את החקירה האמיתית, לדעת כל מעשה בראשית. החרוז הזה זה הפילוסופיה. לדבוק בחוכמה היא זה חשוב, זה מרומם את האדם. זה מסיר מהאדם את דברים שפלים, אבל בתנאי שקודם לזה יראת השם. בסדר? אז המסר הוא טיפה מורכב לגמרי בעד הפילוסופיה. הוא נלחם במחרימי הפילוסופיה, אבל הוא יודע להגיד לא לכל אחד. והסדר הנכון זה אל תלמד פילוסופיה כדי להחליט.
לא. קודם כל יראת השם. וכשיש לך את הבסיס של יראת השם, אז נורא חשוב לרומם את האדם, לא תוכל לדבוק בקדוש ברוך הוא, בלי להעמיק בחקירה ההיא. תנאי שראשית רוחמה יראת השם. בסדר, אז לא להפוך אותו לפילוסוף, שהפילוסופיה חוזרת הכל. והוא גם לא אומר שהפילוסופיה היא יראת השם האמיתית, כמו שאולי יגיד הרמב״ם, אלא יש פה מדרגות, מדרגה. יפה, אז עד כאן על הרד"ק, פשטן גדול, מסביר פסוקים קשים בנביאים, הפך להיות ראש וראשון למסבירי הנביאים, חוץ מהנביאים מפרש גם תהילים במשלי, שדיברנו על הפסטור ודברי הימים, וספר בראשית. שברוך השם לפנינו, ובואו הלך צעד אחד קדימה, מה שהוא לא עשה בנביאים, ונתן לנו, הפך את זה גם, הפך את ספר בראשית לסוג של ספר מוסר. אז עד כאן על היהודי החשוב הזה, שחי בפרובנס, ואיתו חצינו למאה ה-13. יישר כוח לכולם, לילה טוב.